נכון. קדימה. בוקר טוב. בוקר טוב. היום יום חמישי, 31 באוקטובר 2019, ואנחנו בביתו של אריה איתני, באחוזת פולג, קיבוץ תל יצחק. אריה, בטרם תפרוס בפנינו את סיפור חייך, ספר לנו על שורשיך, ככל שאתה מכיר אותם, גם מצד אבא וגם מצד אמא. כן, באמת זה... הרבה אני לא אוכל, לא אוכל להאריך, כי רובם, כי כולם נספו בשואה. אבא שלי, ההוריי ממוצא הונגרי. אבא שלי, במלחמת העולם הראשונה, בתום מלחמת הראשונה, הוא היה שלטון קומוניסטי בהונגריה. הוא השתתף בו. בראשונה? ראשונה, כן. נו, אנחנו... שלטון קומוניסטי? כן, בתום מלחמת הראשונה. אוקיי. הוא השתתף בשם משהו, הורטי, אדמירל הורטי, גם לחמו נגדם, הוא נעצר ולשנתיים היה במאסר. כשהשתחרר גם קומוניסט וגם יהודי בארץ האנטישמית הזאת, לא מצא עבודה, וכך הגר לאיטליה. סליחה. יש לי פה... אוקיי. סיפרת שאביך ממוצא הונגרי. כן. והיה משהו עם הורטי, ו... והוא היה אסור. לא מצא עבודה כשהשתחרר, וכך הגר לאיטליה. ובעקבותיו עוד שני דודיי, שלושה למעשה, כולם למדו רפואה באיטליה. על אחד מהדודים שהוא נפטר בשבי הרוסי במלחמת העולם הראשונה, נקראתי על שמו אריה. ושניים האלה שרדו, כי כשהיינו באיטליה, אני כבר קופץ, ב-39 כשהתקיעו לחוקים נגד היהודים באיטליה. באיטליה אני נולדתי כבן יחיד במילאנו לפני 92 שנה. להורים ממוצא הונגרי, כפי שאמרתי. 1927? מודה באשמה. ושם הייתי כמו איטלקי, גדלתי כמו איטלקי, אפילו הייתי בתנועה פשיסטית. תוכל לראות, אתה אם שמעת על תנועת פיליו דלה לופה, בלילה. מדהים של זה התחילו מילדות, מגיל הגן. עד הגיוס לצבא התחילו לאמן את האיטלקים. מוסוליני דאג בזה לאמן את האיטלקים. אז ב-39, אני אומר לך... אביך היה רופא? מי? אביך היה רופא? לא, דודאי היו רופאים. אביך היה... הוא לא למד הרבה, אני בקושי גמר עממית. הוא היה סוחר, היה לו חנות במילאנו. הוא פשט רגל, לא יודע אם היה לו נהג והיה לו מכונית, פשט רגל, לא יודע את הסיבה, ועברנו לדרום איטליה, למרכז איטליה, פסקרה, זה בחופי הים האדריאטי. וב-39, כשהחלו, כל החליטו, הוקק חוק, לפיו כל יהודי בעל אזרחות זרה, עליו לעזוב את איטליה תוך חצי שנה. דודיי, אחד מהם התקטן עם צרפתיה, בשלב מסוים גם התנצר, עבר לצרפת, השני השיג, גם הוא התנצר. אז אם תתעניין, יוכל לספר את הסיפור של משפחה שלו בפרו, הגיע לפרו ונפך למיליונר. אבי השיג אמנם צרטיפיקט לקובה, אבל ברגע האחרון החליט לחזור להונגריה למקורותיו, וכך נכנסנו ללא אריה. האסון שלנו התחיל כך. בהונגריה התחלתי להרגיש את האנטישמיות שהמשורשת הייתה ב... באיטליה לא הרגשת לא, אנטישמיות. לכן אמרתי, גדלתי איטלקי לכל דבר. ובגלל, בהונגריה היה משהו נורא. עד שכשלמדתי הונגרית והבנתי שקוראים לי יהודי מסריאק. אני בלי כל זה, מה זה יהודים? אז אתה נוצרי מסריאק. אז כתבתי מכות רצח כל יום. עד כדי כך שכשראו, ההוריי ראו את הסימנים הכחולים בגופי, סבתא אחת, זיכרונה לברכה, ליוותה אותי לבית ספר הלוך ושוב.
להמשיך את קורות חיי או ש... למה לא עליתם לארץ? אבא, זהו, אבא, זה, אבא, אני אבא לא שמע, אני לא ידעתי, הייתי בן 12 כשקרה מה שקרה, לא שאלו אותי, ואבא החליט, אני יכול, לא יכולתי להתערב בזה. אתה מזכיר, כן. טוב, כן. אני רוצה פה לדלג על כל מה שהוא עיינת כבר במסגרת ספילברג, כן. כי אין טעם לכפילות כזו, כן. זה, יכול, זה מאוד מעניין אותי, אבל אני רוצה להתקדם כן. כדי להמשיך מאותן, עד אותה נקודה שספילברג כבר לא תיעד אותך, עד אותה נקודה. אז אני מבין שספילברג או הפרויקט הזה תיעדו אותך עד השואה ולא שאלו אותך מה היה אחרי לא, זה, לא, זה לא, עד סיום לא, השואה. Okay. אז בוא אנחנו נקפוץ okay. ברשותך בסיום השואה, כן. לסוף המלחמה, איפה תופסת אותך סוף המלחמה? ב... רגע, בדכאו. דכאו? דכאו. אתה הלכת את מרש המוות? כן, מקאופרינג okay. עד אלך. אמר שמוות, אנחנו כ-14,000 שרדנו, מתוך מחנה של 30,000 איש. ושם כל מי שצעדנו, מי שכבר רעבים ותשושים, כל מי שפיגר מד, נפל, ירו בו. והגעתי, היו לי כמה הרפתקאות גם בדרך, והגענו לאלך, ושם חליתי בפלקטיפוס. הייתי מוזמן כבר ממזמן. ‫וספר את יום השקרות. ‫-מה זה המחלה הזו? מה? ‫פלג, טיפוס הבטן. ‫-אה, טיפוס הבטן, אוקיי. ‫להגיד לך את יום האחרון של השקרות, ‫לספר לך, או זה כבר לא רלוונטי. ‫לא, ספר, אתה כבר דיברת. ‫-כן, הייתי כבר במוזלמן, ‫ושכבתי כבר כל בוקר באו ‫לבדוק אם עוד חי או לא, ‫מה שאני עשיתי גם כשהייתי יותר בריא, ‫לסחוב את המתים, באו לבדוק אותי, ‫אז עשיתי את הכול לזיגוס, ‫שידעו שאני עדיין נושם. בוקר אחד לא שמענו את הצריכות של הגרמנים. היה מין שקט מתוח, ולפתע אנשים, היהודים צעקו, הגרמנים ברחו, ולא הספיקו אפינו. בדיעבד נודע לנו שמקשו את מחנה הריכוז אלך. לא הספיקו לפוצץ, כל כך מהר הגיעו אמריקאים. הגרמנים ברחו, והיהודים, ההפלינגים שנקראנו, פרצו למחסני האוכל. והמחזה הזה, קשה לתאר, קשה לראות את זה. אני כבר לא יכולתי ללכת, וזה הציל את חיי, כי זחלתי. וכל מה שאנשים, הסביעים זרקו, אז אכלתי קליפות לחם, קליפות תפוח אדמה, כל מה שמצאתי. נפתחה הדלת וניגשת לבוא. והמחזה הזה ראיתי אנשים שהקיעו, ששלשלו, שדפקו את נפשם כי התפוצצה מהבטן. בתי שימוש, זה קשה לשכוח. עם קורה היה שם, ו... גביעות צפו בתוך הצואה הזה, משהו נורא. אני זחלתי, לפתע ראיתי זוג מתגסיים, הרנתי את ראשי, חייל אמריקאי שחומור, הסתכל אליי בפליאה, אני הושטתי את ידי כמובן, מה את לא יודע, מה זה תחושת הרעב שהיה לנו כל הזמן. התחיל לחפש בכיסיו, הוא מצא סיגר, הוא נתן לי את הסיגר, התחלתי לאכול אותו, הוא ראה את זה, הוא ברח ממני. זו הייתה התמונה האחרונה שאני זוכר. אחרי זה עוד משהו שלא קשה לשכוח. אנחנו סבלנו מאוד מכינים, הרי תנאי הטבורה היו נמוכים מאוד. והתפשטו כינים, אנחנו הרגנו כינים בוקר ערב, כמו שהיום אתה מצקצק שיניים, אני אקח, אני הרג את כינים. ואז עשו לנו DDT, ובין יום נס היה לנו. נעלמו לנו כינים, הפסקנו להתגרד וקיבלנו אוכל. האמריקאים תפסו שאסור לנו לתת לנו, אז הקציבו לנו את המאכלים, את האוכל. אני לא הסתפקתי בזה. אני בלילה קם, לא בלילה, הלכתי עם קופסה ריקה של חמת בוטנים של האמריקאים, וזה מה שאמריקאים זרקו ליד החדר אוכל, עשת את כל ה... שעריות, ובלילה הייתי עם קומוניסט הונגרי לא יהודי,
הוא היה אקונום שלי, אכלנו את זה, מה שעוד הוספנו. גירדתם. זהו. זה היה שקרור. הגעתי הביתה, האמריקאים חילקו את הראשים לפי ארץ מוצאם, לפי היעד שלהם, אני לא רציתי לחזור לארצות, לבית, לראות מי שרד במשפחתי, בכל זאת. הגעתי, אני, היינו... בולגריה, באיזה עיר הגעתם? אגר. אגר. בהונגריה, מהגטו, היהודים, ההיסטוריה יודעת, מגיל 18-52, ב-43 גויסו כל היהודים לפלוגות עבודה בצבא הונגרי, ורובם שרדו פרט לאלה שהיו צריכים בגופם לפנות שדות מוקשים באוקראינה. אז זה מה שידוע לי. ובגטו נותרה האוכלוסייה החלשה, כמו ילדים, קשישים, נשים, חולים, אנחנו כ-1,600 הגענו לאושוויץ. מתוך 1,600 רק אני שרדתי, ואני לא יודע למה, אני לא הייתי לא יותר חכם. תוך כל ה-1,600? כן, טוב, כך בחשבון שבאושוויץ, מגיל 17 ומטה ישר לתאי הגזים. ואימא שלי, בת 48, היה גם ישר לאימא הוריה, הסבא, הסבתא. משפחה גדולה היינו, אז כולם הלכו לצד השמאלי, מנגלה עם האצבע, ימינה או שמאלה, בלי להגיד מילה. אתה היית בן 17 בערך? בדיוק. 17, אוקיי. רק בגיל 17, לא היה אף טעות. כ-20 נשארנו בגיל 17, ששרדנו. ועם המקור... הבנתי, היום נשארת רק כזה, אבל אז אחרי המלחמה? אז רגע נשארתי, לא היום, אז נשאר, בתום המלחמה רק אני נשארתי בחיים. ואני התעוררתי בלילות, אולי אני זה לא אני, למה רק אני לא הייתי, לא יותר פיקח, לא יותר חכם, שום, לא יותר חזק, שום תכונה מיוחדת לא הייתה לי, נס ונהייתי הסנפקתי. אז אתה חוזר הביתה? כן. פתקתי את הדלת, זאת הייתה מהאחרונה, אבא שלי כבר נסע אישה שנייה. וזה, אישה הזאת עשתה את הכל כדי לחבב, שאני אחבב אותה. אבל לא יכולתי לראות אישה אחרת במקום אמא שלי. הייתי בן יקיד כפי שהזכרתי קודם. היה לי מאוד קשה. וכבר, גם אז לא חשבתי על ישראל. רציתי להמשיך ללמוד, אין לי השכלה, אני גמרתי, אפילו תיכון אין לי סוף, כי אני באיטליה כשעברתי, לא ידעתי הונגרית, הפסדתי 3 שנים, עד שמצאו מישהו שקיבל אותי לכיתה עממית שידע קצת איטלקית. בגיל 17 כבר לקחו אותי, כשחזרתי רציתי להמשיך ללמוד. אז אבא שלי, אז כשכבר גילה שהוא קומוניסט, מצבו הכלכלי היה טוב, גם אפילו... הוא נבחר כשופט, לא גמר עממית, שופט לבית דין עממי, הוא קבע מי קשר למשטר הקומוניסטי ומי לא. בקיצור, אנחנו לא מקפשים פה במשטר הזה אינטליגנטים, אתה תלמד מקצוע. זה מעניין מה... אפשר? זה בסדר גמור, כי עכשיו אתה בדיוק עוסק בתקופה שמתחילה... שכבר לא חופפת למה שדיברת קודם, וזה בסדר גמור. אוקיי, אז אמר, אני עם ידיים שמאליות, לא היה לי שום, אף פעם לא חשבתי להיות פועל. אז פעם ראיתי שלט שהיה כתוב, בהונגרית זה נשמע יותר יפה, לבורטוריום לטכנאות שיניים. ניגשתי לשם, היה זה יהודי שהשתמד. שהתנצר, חשב שככה הוא ינצר, לא היו לו ילדים, קיבל אותי באמת כמו הבן שלו, הוא עשה את הכל כשאני אלמד את זה, אבל לא נדבקתי למקצוע הזה. יום אחד הופיע בעיירה, יונה רוזן, אולי שמעת עליו, הוא היה... כן. שמעת עליו. שליח. נכון, הוא היה גם צנחנים עם חנה סנה. נכון. הוא חיפש נוער. ששרד באירופה, הגיע אליי, אמר, תבוא לארץ. אני רציתי להתרחק, לא שלא אהבתי את אבא שלי, אבל לא יכולתי להישאר במקום שאמא שלי לא הייתה. כמובן שנדלקתי, אז אני צריך קישור מאבא, שאבא שלי יסכים. אז אבא שלי, אין לו מקצוע, אין לו שפה, איך הוא יכול לעבוד? ללמוד את המקצוע ושפה.
אמר יונה, אמר, אין בעיות. כל, בכל מקום, כל קיבוץ יש אולפן לעברית, ובכל קיבוץ יש מעבדה לריפוי שיניים. הרים ידיים. אפרופו, אני כשהגעתי, אני קופץ אולי, כשהגעתי לכפר גלעדי, וקפריסין אמרו לי שאל תעבדו, אל תסכימו לעבוד בטוריה, כי זה שובר את הגב. אז יום הראשון שהגענו, נתנו לי טוריה, אמרו, לא, לא, להבטיחו, תקנה עוד שיניים. חק טוריה מלך לעבוד. בזה סיימתי את המקצוע שלי. שמיעה אחת. אתה נדלקת על לעלות לארץ, לבוא לארץ, קודם כל כי לא רצית להישאר עם האבא שלך ועם אשתו השנייה. אמת. אבל לא היה לך רקע ציוני בכלל. לא, לא. ממש אבל שום לא, דבר לא, לא ידעת. לא, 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 לא. לא היה מי שיגיד לי אוקיי, גם. אוקיי, אוקיי. אבל מי ש... אבל עם הזמן, עם הכשרה, הייתי שבועיים בהכשרה, אז כבר נדבקתי. איפה הייתה הכשרה? כשוורדה בהונגריה, שהוא היה ירה. וכדי להוכיח שבאמת נדבקתי, הדוד שלי מפרו, שבינתיים, כפי שאמרתי, היה מיליונר, השיג לי אישור כניסה במקום עבודה בבית, באחד מהבתי חרושת שלו, והוא אפילו שלח לי כסף. אמרתי לו, אם אני כבר הגעתי לקפריסין, אז הייתי כבר בקפריסין כשהוא הגיע. אז אני רוצה לראות את הארץ, אז כזה אני אחליט. אז... בדיעבד הסתערתי, יכולתי לחסוך לי את סוריה. כן. כן, אוקיי, בסדר. אז בואו נמשיך. אתה קפצת לקפריסין, אבל... לא קפצתי, ספרתי... לא קפצתי. לא, התחלת כבר כן. לדבר. אז אתה בהונגריה, אתה בהכשרה. שבועיים. שבועיים. ועלינו בנמל יוגוסלבי, שאני לא זוכר את שמו, הייתה אז יוגוסלביה. בשתי אוניות, אני הייתי באוניית הכנסת. כנסת ישראל. כן. ויחד איתנו הייתה עוד אונייה בשם אנסטזיה. גם בכך היינו עמוסים. אנסטזיה בכבוד מספר ימים התקלקל, טבעה מכונית, טבעה אונייה והעביר אותם אלינו. מה? כן, כן. יואש צידון היה אלחוטאי. יואש, מי שהיה לימים חבר כנסת. צ'אטו, יואש מטעם משהו ימני מאוד. כן, כן, בדיוק, צ'אטו, בדיוק. יואש סידון היה אלחוטאי שלכם, שלכם. בכנסת? בכנסת ישראל. הוא היה בתור עולה חדש? לא. לא, היו כמה, כן, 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 היו כמה כאלה. והוא היה... אז שם לחמנו, עד ש... קודם כל, חודש ימים, עד שניסינו להתחמק מעוניות האנגליות, זה דבר ידוע, ידוע. בסוף, כמובן, טסו אווירונים מעלינו והקיפו אותנו בעוניות. כל הדרך, כל הקודש חסכו מאיתנו אוכל. ואז קיבלנו קופסות שימורים, וכל הכל לזרוק על האנגלים. יתרה מזלי, והם התחילו לזרוק עלינו פצצות גז מדמיע. על ידי התגלגל רימון כזה שלא התפוצץ, הספקתי לזרוק בחזרה, ואז התחילה התקפה רצינית. המון, המון גז זרקו עלינו, ואז באו אמהות מבית הנוליה שהתינוקות שלהם נחנכות. אז הרענו ידיים, נכנענו. אנגלים, אני אספר משהו שאני לא יודע אם הרבה יודעים, העביר אותנו לאונייה אנגלית. איפה הייתה ההשתלטות של האנגלים עליכם? בלב ים? בחיפה. לא, לא, על יד חיפה. על יד חיפה כבר? כן. אז נכנסתם לנמל והעבירו אתכם לאונייה גירוש. נכון, נכון. והשליקים אמרו, אל תאכלו, תעשו שביתה. אוקיי, ממשנו לראות אלו לחמניות טריות. פתאום אחד מאיתנו גילה שהם אוכלים. מה הם אוכלים אותנו, עושים שביתה? אז לקחנו את האוכל. העבירו אותנו לקפריסין. היינו בהתחלה בפמגוסטה. ואחרי זה העבירו אותנו ללארנחה. באונייה אושן ויגור, באיזו ספינה, אתה לא יודע, לא חשוב. אנגלית, לא יודע. ובלארנחה, אני בוקר, האנגלים התנהגו איתנו די בסדר, אני חושב. יום אחד, אני מטייל בבוקר, מכנסיים קצרים, לא הייתה לי שום כוונות, לא תכננתי למאומה. אני מסתכל על המגדל, אני רואה... זה חייל גרמני, כי התבלבלתי. אמרתי לו... אתה רואה בדמיון שלך. אני ראיתי חייל גרמני, לא יודע איך עלה על דעתי את זה, או לא עוד. מצאתי פרצה, יצאתי משם ורצתי. רצתי, אבל המכנסיים קצרים, כפי שהזכרתי, בגדו בי. הגעתי אפילו
איזושהי קבוצה של יוונים, יוונים טורקים שעבדו שם, הם הביאו, הבינו, נתנו לי כלי עבודה, והאנגלים שרדפו אחריי עם כלבים, מיד זיהו אותי. הגזיר אותי, ואני אז עשיתי עוד שגיאה גדולה, שהתקצבתי איתם. אם יכול להיות שהייתי עובר את זה בשלום, אבל התקצבתי איתם עם ה... שמו למשל, הייתה מיטת אנגלית כזאת מקרשים, הייתה מנה של סיגריות, על ידי עמד אנגלי, חייל אנגלי, אני קמתי פתאום, הכל התהפך, הרגשתי אותם. באו לחקור אותי. שאלו את שמי, אמרת, אני לא אגיד את שם שלי. קודם כל אמרתי, אני יודע רק איטלקית. המזכיר שלו היה עולה מרומניה, אז הביאו מישהו שידע הונגרית ועוד מישהו שידע איטלקית, וכל מה שהוא שאל זה עבר, כך אני הבנתי את רוב השאלות. וכל מה שניסו, כל מה שלימדו אותנו השליחים, זה אמרתי לכם זכות להגזיר, והתקצבתי מאוד. עוד פעם, לא ידעתי מה יהיה סוף, לא הייתי יודע, הייתי מנהג יפה. כל מיני, אמרתי, אין לכם זכות, אתם כובשים, ואנחנו עזרנו, כל מה שהשליקים לימדו אותנו, נתתי להם. בסוף עמדו, אני לא יודע אם זה יפה, אבל זה נכון, תקטום על ההצהרה. אז אמרתי, היה לי, קראו לי ארמנדו באיטליה, אז עשיתי שם יבני, ארמנדו סטוכס. נשבע לך שהלוואי, ואני כבר ביקשתי כמה אנשים, תביאו אישור מבית סוהר בלארנה, כאשר ארמנדו סטוכס היה שם שלושה חודשים. הוא נורא שמח, היהודים לא התאפקו, ראו שהסתכלתי עליהם, אף אחד לא אמר מילה. עכשיו, עם זה גמרתי. בערב הוא שלח אותי לבית סוהר לארנה, ולמחרת היה משפט. המתרגם, שוב פעם רק באיטלקית כמובן, המתרגם שאל את שמך, אמרתי לו, עוד פעם הוא שאל אותי, כנראה יהיה יהודי. אז בסוף הוא מסר, וגם אצל השופט, לא דיברתי יפה, הגזר הדין, פסק הדין, שלושה חודשי מסה. היה לי חשק לבכות, אבל מה יכולתי לעשות? לקחו אותי לבית סוהר. אתה היית פרחח, אפשר לומר, כן, ולא, כן, בדיוק, אני אומר, עשית, לא הייתי יודע, לא עשיתי את זה מתוך חוכמה. באמת לא חוכמה. ושם, עוד דבר פיקנטי אני יכול לספר, אתה תוכל למחוק אם תרצה. פיקנטי הרבה אני אוהב. בבית סוהר הייתי מפונק. לא הוציאו אותי לעבודה עם כל הסירים, כי הייתי מסוכן, כאשר שלוש שנים, אני אברח עוד פעם. והתיידדתי עם הטבח והסוהר. הסוהר הוא חיבב אותי עד כדי כך שלפעמים הוציא אותי לחצר, הזמינו את קפה, כוס קטן עם שני כוסות מים, שני כוסות מים. פינקו אותי, דבר אחד חסר לי, פה עוד פעם אתה יכול להוציא אם תראה את זה, את החלק הזה. רציתי לעשות, להתקלח. הסירים רצו פנים ויצאו. אוקיי, אין בעיות. סחבנו דליים חמים, היה מין קרה מאבן בתוך המקלחת. מילינו את זה, התפשט, התחלתי להסתבן, בדיוק. הטבח שואל אותי, אם אני רוצה שירחץ לי את הגב ממש, סבבה, כמו יצא בבית. רחצתי את הגב, לאט לאט מגיע לפה, זה הייתי כבר מתוח, כבר חשדתי פה ותפסתי את הבולבול, אז קפצתי החוץ הרום, מסובן כולי. אני ערום לגמרי, כמובן. הוא אחרי עם הסבון, והסוהר לא ידע מה שקרה, גם הוא רץ. עד שהגעתי לתא שלי, היה לי בית סוהר, היה לי תא לבד. פרוטקציה הייתה לי. האמת שהתנהגו איתי יפה. הוא יותר לא התקלחתי, כמובן. זה אחרי שושה. אתה יכול, אבל בלעדיו. בלעדיו. לא יכולתי בלעדיו. בכל אופן, יותר לא התקלחתי. אחרי שלושה חודשים חזרתי כמובן. היה לך אוכל בסדר? שם, בבית הסוהר, למשל גבינת צאן הוא בתוך האש, הוא תיגן, הוא פילק אותי, פינקו אותי, הסוהר וזהו. אמרתי, לא היה לי רע. והייתי כמובן, כללית הייתי מעדיף להיות עם החבר'ה שלי. סיימנו את ה... בדצמבר, גולדה מאיר הביאה, צרטיפיקטים ליתומים, התחילו לקרוא את השמות.
בוא, אני, תן לי כן. את התאריכים עכשיו. בוא נגיד... דצמבר 47. דצמבר... עליתי ארצה. מתי אתה, כן, אוקיי, רגע, מתי אתה עוזב את הונגריה לכיוון יוגוסלביה? מתי אתה עוזב? 46, אני יודע. מתי? כנסת ישראל זה נובמבר 46. נובמבר 46. לא יודע. ככה אומר פלג. כל הדרמה, ההפלגה התחילה בשישי בנובמבר, כן. והדרמה נגמרה פחות או יותר בסוף נובמבר, 25 בנובמבר. סוף נובמבר 46. אפשר לדעת מתי הכנסת, זה עובדה. סוף נובמבר 46 אתה בקפריסין, אתה מקבל 3 חודשים, אנחנו מגיעים ל-47, אתה חוזר למחנה ועולה לארץ, מתי ב-47? דצמבר 47. שאלה לגבי כנסת ישראל, אתה זוכר שהשם שלה הוחלף תוך כדי, בהתחלה קראו לה תנועת המרי, לא? לא, לא. מאז, מה ש... לפי מיטב ידיעותיי, תמיד קראו לכנסת. לא הגיוני, כי תנועת המרי הייתה עד יולי 46. רשמית, כן. לא, אז שאומרים... אז ההפלה, לא, העלייה בית לא היה קורה בנובמבר עדיין להזכיר את תנועת המרי. יש לנו את יואש תידון שמספר על העניין של המרד עם השם. אז טוב, לא ידוע לי. נבדוק את זה. לי לא ידוע. נהרגו אצלנו 4 נשים. עם הקרב, עם האנגלית. עם הקרב הזה נרגו אבל? אבל יש פה משהו נכון. גולדה בחודש דצמבר הגיעה לקפריסין. הגיעה איתה 2000... הנה, הוא אומר, הוא סיפר, 47. אה, כן. לא, זה עוד היה 46. 40... רגע. לא, 7, מעניין. 7. אז אתה אומר שבדצמבר 47, אחרי שבאום כבר מתקבלת החלטה על חלוקה. כן, רקדנו, אוי, שרקדנו. אז אני רוצה שתספר על אותו ערב, תספר על אותו ערב. אותו ערב רקדנו, שמחנו, רקדתי הורה עד הבוקר, ולא ידעתי בשמיינו כולנו איזנו. היה לכם רדיו ששמעתם תוך כדי ההצבעה? כן, בטח, תלכה, היינו עצמאים שם. בתלכה הגזיק אותנו... היינו שייקים לכפר גלדי, כמובן עבדתי בכפר גלדי. רגע, סליחה, פה משהו פה לא מסתדר. כן. בכפתן בנובמבר אתה כבר בארץ? לא. רגע. נובמבר לא, בטח שלא. רגע, נכון. לא, אני הגעתי בדצמבר 47. 46 אולי. 46? 47, לא, 47. רגע, משהו... גם הוא אומר ש-46. רגע, לא. כן, מה לא מסתדר? איפה רקדנו? איפה היה לך את הריקוד, בקפריסין או בארץ? כנראה בארץ, אז אני לא... אז הגעת ב-46. כי הקפטט בנובמבר... אפשר לדעת כמה זמן היה במחנה. כמה זמן אחרי ש... מעל שנה. אז 47. 47, מעל שנה. נובמבר הרבה. בסדר, לא, לא. הוא הגיע והוא אמר בדצמבר 46. סליחה, 40... 47. יחד הגענו, למרות שלא היה בינינו שום דבר. באותו עונייה. אבל היינו שכנים. הבנתי. רגע, בסדר, בסדר. אז אני שואל עוד פעם. איפה אתה בכפתת בנובמבר, עדיין במחנה בקפריסין? כנראה, כן, כנראה. אם רק בסוף 47 הגעתי, כן. כששאלתי אותך, הם היו לכם, היה חרד לו. זה אני יודע שרקדנו, שמחנו. כן, בקפריסין. בוודאי. אז אתה שומע בקפריסין, אתה שומע ברדיו את התהליך של ההצבעה? כן, היה לכם רדיו? כן. אוקיי. אתם ישנתם, גרתם בביטנים כאלו, נכון? או באוהלים? בקפריסין. בקפריסין. גם וגם. גם וגם, היה לכם... פמגוסטנים היינו, בפמגוסט היינו בביטנים כאלה. בלארנק היינו כבר באוהלים. אוקיי, אז אתה אומר שבדצמבר 47, אחרי התוכנית, שהתקבלה תוכנית החלוקה, אחרי שהתקבלה, גולדה מגיעה עם סרטיפיקטים, ובזאת אתם עולים כעולים עם סרטיפיקט לחיפה. איזה אונייה מביאה אתכם? אתה לא זוכר. בסדר. אני רק יודע, שעוד אחרי קפריסין, עוד היינו חודשיים באתלית, ועוד חודש בקריית, לא חיים, לא... קריית שמואל. קריית שמואל. כן, ורק אחרי זה הגענו לכפר גלעדי. דרך הכפר חלסה, כן.
ואני זוכר את האבנים שידעו עלינו הערבים, כבר קריית שמונה של היום, אתה יודע, חלסה. אז אני עושה סדר. אתה מגיע בדצמבר, אתה חודשיים באתלית, בין מחנה מעבר כזה. אז למה... אז אסור להם, בהשגחת האנגלים באתלית. כן, אבל למה אם הגעתם עם סרטיפיקט, לא שחררו אתכם ישר? תשאל את האנגלים, לא תשאל... לא. אני לא יודע, אינני יודע. הבנתי. אז אתה חודשיים באתלית. כן. שם בטח פגשת אסירי מחתרת, זה לא פגשת. לא זכור לי. הייתם בנפרד, כנראה. לא זכור לי, לא זכור לי. ואחרי זה אתה משוחרר משם, ואתה אומר, אתה עוד חודש בחיפה, בקריית... קריית שמואל, אז כבר רק ישראלים היו, כבר לא אנגלים. אינני יודע מה החודש הזה. רגע, בקריית שמואל לא היית משוחרר? זה היית שוב במחנה? כן, כן, אבל אפשר לצאת, שליחים נכנסו, באו לאן להביר. אבל גם לאתלית נכנסו שליחים כל הזמן. אני לא זוכר. לא זוכר. אז אתה... מתי אתה מחליט שאתה הולך לכפר גלעדי? לא, זה החליטו, התנועה, הייתי בתנועת הבונים. אוקיי. הם החליטו בשבילי. הבנתי. אז אתה לבד הולך מהקבוצה שלכם? לא, או הקבוצה. שבאתם עם הקבוצה, קבוצה? באנו עם קבוצה. כמה? כמה הייתם? כ-20. אז אתם הולכים לכפר גלעדי. כן. מטעם תנועת הבונים, ואיפה אתם משתכנים בקיבוץ? בתל חי. בתל חי, בחצר של תל חי המקורי. כן, כן. שם למדנו, שם רקדנו, שם שמחנו, ושם אימנו אותנו עם נשק, וזה חשוב לי, כי אז הייתי כל כך גאה, היהודי, שאפילו לא קיבלו אותנו יפה בארץ. זלזלו בנו, הקניתו אותנו, שהיהודי סבון, אתם הייתם אלפים, ואחדים שמרו עליכם, למה לא התמרדתם, למה לא ברחתם? לך תסביר שהיינו מורבים, ‫במושפלים, בגדים כאלה, ‫כל אחד היה, אי אפשר היה לברוך, ‫היו מזהים אותנו. ‫הרי היו כמה מקרים מרד, ידוע. ‫עכשיו אני שואל שאלה כזו. ‫איך זה שבאותו זמן ‫היו זקוקים לחיילים המון? ‫איך זה שאתם לא מגויסים ‫מהרגע הראשון? ‫אני אגיד לך, פה זה גם כן ‫השליחים אשמים. ‫אני יליד 27, כפי שאמרתי, ‫שיקנו את כולנו להגיד שאנחנו תרצים ‫כשנוכל ללמוד בחברת הנוער. ‫שינו את התאריכים. ‫אני, כל אחד יציר, ייצרתי... ‫אתה היית כאילו יליד 31? מה? ‫-30. ‫זאת אומרת, ב-47 הייתי בן 17. ‫לא גייסו אותנו. ‫לא גייסו אותנו? ‫-לא. ‫למרות שבגליל היה מחסור חמור מאוד ‫בחיילים. ‫מחסור קשה מאוד. ‫-פקט. זה ניתן לבדוק את זה. אני מבין. אז אתם בזה, מי מאמן אתכם בתל חי? אחד בשם בומבה. הוא חבר מטולה, הוא היה תושב מטולה. הוא אימן אותנו והייתי כל כך מאושר, כל כך גאה הייתי שאני יכול לחוס ברובה. וחיכיתי להזדמנות להשתמש בזה. מתי הירייה הראשונה שאתה יורה באימונים שלך? אימונים שם, בכפר גלעדי. בכפר גלעדי. ‫ואז היה משמר ירדן, ‫אינני יודע איזה תנועת הם שייכים, ‫אז זה היישוב היקידי בגליל ‫שהיה ביתרי. ‫וזה ניתן לבדוק, ‫הוציאו את הצבא משם, ‫לא עזרו להם, ביקשו עזרה, ‫בגין של החיילים, לא החיילים, עזרה, ‫עצרו אותם בראש פינה ובמגדל גם. ‫כן, אתה יודע. אנחנו תיעדנו את אברהם סגל. הוא אצלי בבית. אז זהו. הבן של המוכתר. בטח. הוא ממני ידע שאבא שלו התאבד. הבנתי. לא, הוא היה שם. הוא היה שם בבונקר. כן, כן. אני לא הייתי בבונקר. רגע. אני אגיד. ותיעדתי את שמחה זימן, שמחה מיוחס. זה איש, בחורה. הבחורה שהגיעה מאצל. כן, כולם, כן, כן, עם וג'ווד, הייתה בתנועת וג'ווד. לא, היא לא הייתה בווג'ווד, היא הגיעה, הייתה בת 17, היא צעירה. אבל היא הייתה גם כן בזה, בשבי, אסור. כן, בוודאי, בוודאי. אז כך שאנחנו קיבלנו כבר רקע איך משמר הירדן הייתה רוויזיוניסטית פתאום. נכון, לא פתאום, מאז שקמה. לא. היא קיבלה את הסטמפ הזה כאשר וג'ווד הגיעו. אחרי מלחמת העולם השנייה. הבנתי, אבל גם לפני וג'ווד גם היו. כך אני ידוע לי. לא. כמו במושבות האחרות. בקיצור, היישוב לא עזר להם.
ואינני יודע אם לא נתנו להם ליפול, לצערי הרב. אתה? אני חושב ש... אתה היית בכוח שהגיע למשמר הירדן? לא. ביקשו מתנדבים מהמשקים הקרובים. ובכפר גלי התנדבו שבעה. הייתי בין השבעה. באו מכל מיני משקים לעזור למשמר הירדן. הביאו אותנו בלילה, קהילו אותנו בראש פינה, נסענו עם אורות מלאים, ואוטובוסים חזרו עם אורות מקובים, כדי שלא ידעו שהם חזרו. והייתי בעמדה עם עוד שניים. עוד שנייה, לפני שאנחנו מגיעים כן. לזה, כי אני מבין שנפלת בשבי כשהיית במשמר הירדן. כן. כן. האם הספקת לפני זה להשתתף כבר בפעולות קרב? לא, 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 דבר. לא, לא, לא. חיכיתי להזדמנות, רציתי תמיד. ברור, לא השתתפת לא, בשום לא, פעולת לא. קרב. לא, לא, זה היה הקרב הראשון ולצערי האחרון. כן. כן. כמה זמן, כמה ימים לפני הקרב הזה שנפלת בשבי, אתה הגעת למשמר הירדן? כמה ימים הספקת להיות במשמר? כמה ימים ספורים. ימים ספורים. אבל הספקתי להיות נוכח בשלושת התקפות. שלוש התקפות היית חמישי, כן. חמישי, שישי ועשירי. בדיוק. אז אתה הספקת להיות שם כן, בימים כן, האלו, כן? כן, כן. אני יצאתי אחרי אחד התקפות, לא, לא, לא שמחה, הייתה מישהי שתימניה, שהורדנו את, את הנעליים של הסורים, הסורים, אתה יודע מזה? כן. כן, אתה יודע. ואני השתתפתי, טוב, טוב, זה בערב הפלישה, אני השתתפתי במיקוש הדרך למשמר הירדן. הדרך מכיוון גשר בנות יעקב? כן, כן, אני מיקשתי ושמחתי לשמוע בלילה שזה התפוצץ, אבל מצד שני ידעתי שהתקילה התקפה. נכון. אוקיי, אז אנחנו חוזרים לזה. אתה מתנדב יחד עם שבעה, שבעה הייתם שבאתם מכפר גלעדי. כשאתם מתנדבים, אתם עושים את זה משיקולים ציוניים או בגלל שידעת שהם רוויזיוניסטים? אני יודע מי... לא. לא, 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 לא ידעתי ש... לא ידעת, אבל התנדבת... הגלת המולדת, הגלת המולדת, כן. אני רק רציתי לדעת. כן. אז אתם מגיעים, כמה מנה הכוח שהתרכזתם בראש פינה ונשלחתם כתגבורת ל... אני לא זוכר. אתה לא זוכר. סורי. אבל רק מהקבוצה שלך הייתם שבעה. כן. אוקיי. אני אגיד שמות, אני יכול להגיד שם אחרי שם. בסדר. אתה רוצה לשמוע? כן. יהושע הימנה המבוגר, הוא חבר משך היה. שטרלינגר אברהם, חבר משך, נהרג, אני אספר את הסיפור שלו. שם. איתו בעמדה היה אברהם בודו, יוסף בודו. בעמדה שלי היה אברהם קסטן, אנוכי, ומורדכי לובובסקי, המפקד העמדה. רק אמרתי את שבעה, לא, לא, שלמה דסקל, וקראו את החבר שלי מהצרפתי, הוא היה ימני מאוד דווקא, ואחרי המלחמה, הוא היה מדריג במצדה ומעד, והוא היה מאוד ימני. קראו, רסקין, לא, אני אזכור. אני אמצא אותו, יש לי את התמונות של כל השבועים, אז אני יכול למצוא לך אותו. כן. בספר של אריה יצחקי. אתה כן, מכיר, הוא, כן, יש שם כן. תמונות של כל השבועים עם השמות, אתה תוכל לזכור כן. אותו. אז אתם מגיעים לשם... לא, אני זוכר את פניו, לא זוכר את שמו. בסדר. אז אתם מגיעים למשמר הירדן בלילה. כן, נכון, נגיד, נכון. לפני ההתקפה הראשונה. כן. חולקנו לעמדות. קיבלו אתכם יפה שם? אני לא זוכר, מה קיבלו אותנו, קילקו אותנו, לא. תראה, שום דבר. בכל זאת באתם לתגבר מושבה? לא, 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 חולקנו לעמדות. חולקתם לעמדות? היינו הפועלים, החיילים השחורים פועל שחור כאילו. כן. לא יצאנו משם. אני הייתי, ביקרתי איזה פעם אחת אולי במפקדה, היו שלוש, אתה בטח שמע, אתה יודע מזה. מרתף אחד שימש למפקדה, שני למרפאה ושלישי לחדר אוכל. ולחמנו, יריתי, אני הייתי בכיוון ראש פינה, זה חשוב להגיד. כי ארבע עמדות היו בכיוון ראש פינה שלא הגיעו,
לא הגיעו, הסורים לא הגיעו לשם. כן, ארבע עמדות, אתה היית בין ארבע עמדות שהלכו פחות או יותר מצפון לדרום. כן, מצפון לדרום, כן. הראשונה ברחו שניים מתנדבים. שהסתלקו לכיוון הילד השחר. כן, נכון. נכון, אוקיי. שנינו יכולנו גם לברוח, ואם עכשיו לספר אישית מה קרה איתנו. עוד מעט תספר, עוד כן. מעט. השלישית הייתה... השלישית, הם נהרגו שניהם וגיביותיהם לא נמצאו. Mm-hmm. הרבה פעמים באו לחקור אותי, mm-hmm. בקיבוץ באו, אפילו בחוזה עוד באה mm-hmm. איזשהו יחידת מילואים ששאלו אותי על, okay. על השניים האלה. איבן. אני אספר בדיוק את רגעי האחרונים. מההתקפה הראשונה, את כל מה שעובר עליך, מההתקפה הראשונה. עוד פעם הייתי מאוד גאה שאני יכול לראות וירינו, וירינו, לא יודע אם פגעתי, לא, אני מודה איזה בזה. איזה נשק היה לך? רובה צ'כי ורימונים, זה כל מה שהיה לנו. Okay. וקיבלתי כסדה בראש פינה, כסדה לדמוזה, לא כל אחד קיבל אותה, אבל כסדה אותה, אלא כסדה גדולה היה, בזה ישנתי. וזהו, ירינו, זהו. אז ביום אחרון... לא, תתחיל לא, מהתקפה הראשונה. לא. התקפה הראשונה, ירינו, הייתה הפסקה אז, או לא זוכר את זה, התקפה הראשונה או שנייה, שלקתי לאיזשהו יער, לקחנו את הנשק ואת הנעליים של החיילים הסורים הרוגים. כמה הרוגים היו שם הסורים? מה, אני לא זוכר, לא זוכר, באמת לא, לא הרבה. לקחתם גם דברים מהכיסים שלהם? לא, לא זכור לי, לא, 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 אני יודע, נעליים ונשק. אני לא חושב, לא חושב שעשינו את זה. קברתם אותם? לא, לא, אני לא. לא אתה. אני לא חושב. אוקיי, זה היה התקפה הראשונה. מה היה בשנייה? לא, שום לא דבר זכור. מיוחד, לא זכור, שום דבר כי מיוחד. כי ההתקפה לא הייתה בצד שלכם, היא הייתה מהצד המזרחי, אתם כן, הייתם כן, במערבי. כן, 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 היינו בצד, לא זהו, זה, נכון. עכשיו בוא נגיע ליום האחרון. יום האחרון, אז ערב היום האחרון, אני הלכתי למקש את ה... לקחו אותי למקש את הדרך. היה לך ידע? היה לך ידע לא, בעניין לא, הזה? לא, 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 רק רובל, רק... אמרו לי, מה לעשות, אז עשיתי. מה, סחבת מוקש? כן. אתה רק היית סבל. כן. הנחתם אותו מוקש, כן. איפה? מה שנאמר לי, כן. על הכביש? כן. הבנתי, אוקיי. החלה התקפה. באיזה שעה ביום? באיזה שעה זה היה? חמש בבוקר, זה אני יודע. בבוקר. זה מההיסטוריה, מהשבועים אני יודע. ברור. לספר את מה שקרה שם. בטח, אז עכשיו. אז אני מוכרח לספר על רבקה גרבובסקי, אוקיי. אם שמעת עליה. בטח. האישה הזאת איבדה את, קודם כל בעלה ובן הבכור, נהרגו בשנות ה-30. כשהביאו מים, כן, נכון, הביאו מים. היא הייתה עם בנה קרמי, שהיה גיבור. הוא ידע ערבית, קרא לערבים, בואו, תעלו להון, עכשיו אני כבר יודע ערבית, אני אספר לכם מה היה לי ידיעת ערבית. והוא קצר בהם, והאימא סיפקה לו תחמושת, ואמרה, תסתתר, הוא לא שמע בקולה עד שנהרג. האימא, שלא הכירו בה, אתה יודע, נורא כואב לי מה שמדינת ישראל נהגה בה, היא המשיכה להעביר מסרים, ועשתה את הכל, להעביר המסרים ותחמושת, עזרה לכולם. בלילה היא לא נפלה, לא הלכה עם כולה, הסתתרה בחבית. כשיצאה בלילה בחושך, נפלה איזשהו עמדה סורית, אז לקחו אותה מאוחר יותר. אני יודע גם רק מסיפור, כי אני הייתי בבית קוראים לזה, סיפור נפרד. על עוד מי אני רוצה לספר, עוד אחד, סגל. המוכתר. שטל, שטל. לא, סגל הוא התאבד, ולא ידעו את זה פה בארץ. איך אתה ידעת? בשבי, שמעתי. לא היית נוכח שם, לא היית נוכח בבונקר כשהוא התאבד. לא, לא הייתי בעמדה. אבל אותו הסגל שאתה, את הבן שלו, כשהוא היה אצלי בבית, שמוליק סגל, אתה יכול לראות את זה ביוטיוב, את התמונה שלו. שמוליק זה הבן. הבן שלו, הוא גר היום, חזר למושב משמר הירדן, הוא גר שם. זה מה שיש ביוטיוב, זה אנחנו עשינו. נכון, זה אנחנו עשינו, זה אנחנו שמנו את מה שאתה ראית ביוטיוב. אה, כן? זה אנחנו ראיינו. אז אני לא צריך לספר. יש, היה לו מכתב מצפת, הנהגה בצפת, של לא להתבשר, להתאבד, לא ליפול בשבי. זה אתה ידעת, המכתב הזה יש לו בסרט.
באותו סרט שלו. אתה תראה את הסרט שלי. אוקיי, זה כנראה לא בסרט שלנו. הוא בא לבקר אותי בדירה הזאת. והוא הראה את המכתב הזה, זה מופיע ב... לנו הוא לא הראה, אני לא זוכר שהוא הראה לנו. בקיצור, גם אני, אתה תשמע את הסיפור שלי, גם אני לא נפלתי ככה בשבי. אנחנו הקלטנו כל... המפקד של מרדכי, הוא איננו כבר, אני יכול לספר. הוא נטש אותנו, הוא אמר שהוא הולך למפקדה לברר משהו, ולא חזר. סיפרו לי שהוא לבש בגדי פיג'מה, ו... שיחשבו שהוא לא, השתתף במלחמה. ואחרי זה הוא סיפר סיפורי גבורה, מה שהוא עשה, מה שלא עשה. אני ידעתי ואני לא, כמובן לא השמצתי אותו. אנחנו נותרנו שניים, אברהם קסטן, בן 34, ועבדכם הנאמן. כל אחד מסיפורתיו הוא, אמרתי, עוד פעם אני לא רוצה ליפול בשבי. הספיק, מספיק באושוויץ, קפריסין, וחששתי גם שילגו ממני. עוד פעם, הנה, ברח מהקרב. אז הקלטנו להתאבד. הרימון האחרון נשארנו לנו. כששמענו שהסורים מתכוונים עם צריכות שלהם, אני אז לא הבנתי אף מילה ערבית, הוצאנו לנצרה, הוא פתח ראשון את הרימון, והנצרה שלי כבר לא הייתה בפנים. ואז הוא אמר לי את המילים האחרונות האלה שלו, אחי תן עוד אחד. אז עניתי בבולבל, מסרתי לו את הרימון, הרימון התפוצץ. אני איבדתי את הכרה, הרי על ידי הוא היה, הוא כנראה הוא שם קרוב אליו. אינני יודע איך הוא נראה, כאילו, אני אספר עוד, כשהתעוררתי לא יעשתי להסתכל לכיוון שלו. יום, כעבור, לא יודע כמה זמן, התעוררתי מביתות. פקקתי את עיניי, חייל סורי עם רובה מקודן מולי, מעל העמדה שלי, עומד מולי. אז תיבטוח שהוא הולך לגמור איתי. אז עצמתי את עיניי, שלא יראה כשהוא מכניס את הכידון. ושום דבר לא קרה, שקט. כעבור זמן, פקקתי את עיניי, לא היה אף אחד שם, היו לי כאבים עזים, והייתי מאוד צמא. זחלתי החוצה, הספקתי לדבר עם השניים האלה, החלפנו כמה מילים, שטרלינגר ובודו, הוא היה צ'קי, בודו הונגרי. התרוממתי, שוב פעם קיבלתי, ירו בי, איבדתי את ההכרה. עכשיו אינני יודע... נפגעת ואיבדת את ההכרה? כן. עוד אחרי, פעם? עוד פעם. מעבר למה שהיית פצוע כבר כן, מקודם. כן, אינני יודע... ואינני יודע איך, ומישהו סחב אותי עד לבונקר של המפקדה, אינני יודע מי, ואיך זה קרה, אינני יודע. על ידי איתי שכב עוד אחד, ואני, גם את הסיפור שלו, בטח אין מי שיספר, כי לא נותר בחיים, לא הוא, לא אף אחד ממשפחתו. אחד בשם שטל, זאב שטל, בחור הזה טרנסילבניה היה, סליחה, רגע, אולי, שנייה. הוא לקח כדורים. רגע, יש לי שאלה שלא קשורה לזה. אתה, עד שהגעת להונגריה ב-39, לא דיברת הונגרית בכלל. או שכן דיברת הונגרית. איטלקית. אתה הספקת במשך התקופה מ-39 ללמוד הונגרית, ודיברת הונגרית חופשי, שוטף. אף כאילו קיבלתי תעודה שלמרות שלא ידעתי הונגרית, בשפה הונגרית קיבלתי ציון טוב, לא מעולה, ציון טוב. יפה, יפה. ילדים לומדים מהר. מהר, מהר לומדים את השפה. טוב. תתקבל, סוכריות טוב, איפה הם? מעט, אני... זה בסדר, אני אקח. פלג רוצה? לא, לא. קריית דבש. ‫שם משנת, אחד מפה, לא, זה לא קשור, כן. ‫הוא הסריט אותי והביא את סגל הזה, ‫לא יודע איפה הוא השיג אותו, ‫איך הוא מצא אותו. ‫ודיברנו על זה. ‫שמוליק... ‫-שמוליק. ‫גר היום, אנחנו תיאר הירדן.
הסורים. הסורים. כן, זהו. אתם אבל שם זה, או זה מה שאני אומר, שם זה הוא. אתם נתפסתם ממש לפני ההפוגה. נכון. וזה היה 16 במאי, ביוני. 17 כן, במאי. כן, זה כן. אתם ביוני. כן, אתה מבין, אחרי כן. שהם לא הצליחו פה, הם עברו לשם. כן, ושם דווקא זה היה חשוב מאוד בשבילם. היה דרך לנתק את הגליל. אבל הם אמרו שמשמר הירדן תלך, אנחנו נעצור אותם במחניים, בחיר בית ירדה, בירדה. אתה סיימת עם הסוכריה? כן. יופי. אז אנחנו חוזרים, רץ. איפה הפסקתי? אז אנחנו היינו, זה סיפרת... על השטר, זאב שטר, זה סיפור שאני חייב לשאול. הוא היה בבונקר כשהם הוציאו את הדגל, דודו הזה, ולא סגל, דודו יצא עם הדגל הלבן, עם אחד בשם צילה, שניהם... דודו מהווג'ווד היה, וגם צילה היה ימנית, לא מאנשי המושבה. ירו בהם, דודו הוא נהרג, לא הייתי שם, זה סיפרו לי כמובן. התגלגל בחזרה, התגלגל במדרגות, וצילה נפצע, הייתה יחד איתי בבית חולים, אז אני עוד נגיע. זאב שטל היה במרטף, וקיבל רסיס בגב. ‫ביחד איבד את הכרה, ‫ושנינו היו מקוסרי עבודה, הכרה, ‫זאב שטל ונוכי. ‫בינתיים הם נכנעו, קצין אחד גילה, ‫אמר להם, סורים ירו, ‫החיילים ירו, המשיכו לירות ‫בתוך המרטב. ‫עבר איזשהו קצין, ‫נתן פקודה להפסיק לירות, ‫אמר להם להיכנע, ‫ואז הוא שאל, ‫בפי הסיפור ששמעתי, ‫מי יודע ערבית שיעזור לו, ‫עבר ממרטף למרטף ‫לראות אם יש מלכודת, ‫מישהו מסתתר, ‫הוא שלח את היהודי קדימה, ‫והקצין אחריו. ‫עברו על ידינו, מה איתם? ‫היהודי של אברהם כהן, ‫אבי כהן דרך אגב, שמו, זל. ‫לא שם, הוא פה חלה בסרטן ‫אחרי שנים. ‫הוא שאל מה איתם, ‫אז זה מתים, אין לך מה לעשות איתם. ‫אז אותי העיר עם סיגריה בוערת בזרוע, ‫כך התעוררתי, אותו אינני יודע איך. ‫אין לנו מה לקחת, ‫תקח אותם איך שאתה רוצה. ‫אז אותו שם על חמור, ‫או שהיה פצוע קשה יותר, אני יודע, ‫ואותי סחב על הגב, כן? ‫סחב, ועבר, כך עברנו את הירדן. ‫מאות, אולי אלפים, באו חיילים סורים, ‫כל אחד היה לו משהו להגיד לי, ‫או שירק עליי, או שקילל אותי, ‫או שחיכה אותי. ‫ואתה בהכרה כן, הייתי כבר בהכרה. ‫כואב לך בטח גם שסוחבים אותך, בוודאי, ‫אתה בוודאי, סובל. ‫הכול, נכון, נכון, הכול זה אבל, נכון. ‫אבל מי סחב אותך? ‫אבי כהן. ‫היה לו כוח לסחוב אותך ‫מהמושבה למעלה, ‫את כל הירידה לגשר בנות יעקב. ‫כן, כן, עברנו את הירדן, עברנו את הירדן. ‫רגע, הלכתם על הכביש ‫או הלכתם בשביל? ‫אינני זוכר. ‫אתה לא זוכר. ‫אתה לא היית טבול במים, ‫לא הלכת במים, לא... ‫כן, כן, הוא סחב אותי בירדן. ‫בתוך המים? ‫-כן. ‫וואו, וואו. ‫והגענו לצד השני, ‫אז הכניסו אותי לאמבולנס ‫עם עוד ערבי, ‫והוא טען שאני יריתי בו. אז השומר כבר הוציא אקדח לראות בי, אז ההול, הערבי לא נתן. טוב, בקיצור, עברתי שלושה בתי חולים. קונטרה, שם חתכו לי כמה אצבעות מרגליים, עם מספריים. איזשהו בית חולים... היית פצוע שם ברגליים, באצבעות? היית פצוע? כל הרגל, הייתי, עד היום אני מלא רסיסים. איך אמרה, איזשהו רופא, איזשהו רגל מברזל. ומשם, בית חולים צבאי לא השאיר אותם, באותו יום שלושה בתי חולים. הוא בערב העיר אותם לבית חולים של פלילים, של אסירים, אזרחי, רק פושעים היו שם. איפה, בדמשק, אלמזה? דמשק, כן. באלמזה? לא, אלמזה היה בית סוהר. הייתי באלמזה בבית סוהר. יש גם בית חולים באלמזה. יכול להיות שגם זה היה שם עניין, לא יודע. כן. היינו כעשרה פצועים. הפצוע, תוך 10 ימים יצאו כולם, חוץ מהשטל הזה, שהוא פצוע קשה, התחיל לדבר לא לעניין, דיבר הונגרית ועברית, יידיש, רומנית. הוא סיפר כל הזמן שהוא נשוי ושאשתו בהיריון, וכל הזמן קיווה שיוולד לו בן, דיבר על זה, על הבן שיוולד לו, והוא לא יכול לדעת, לא יכול להכיר אותו. נפטר, לקחו אותו, הגזיר אותו.
עכשיו, כבור 20 שנה, קראתי בעיתון אוניית מלט שהוביל המלט על יד נפולי, טבע. שמעת, אתה יודע מי זה. כן. אני קורא את השמות, אני פגשתי את השם של הבן. שטבע שמה. כן, שנודע לי מהאח של האבא, שהוא היה נכה צהל במשמר הגבול, בבית הלוחם, החלפנו כל מה שידענו אחד לשני, ואני יכול לספר את התמונה שלמה. סליחה, איפה המים שלי? בבקשה. סליחה. רגע, לאונייה קראו מצדה? לא? אני זוכר את השם של אונייה ישראלית שטבעה שם. אני לא זוכר, לא מצדה, אני לא זוכר. הייתי זוכר, לא זוכר. לא, אני זכרתי את השם, לא מצדה, בטוח. תן לי זכר. לא חשוב, אני אמצא. אוקיי. שם קראתי על תולדות הבן, דיברתי עם הדוד שלו. קראתי עם הבן שלו, אז הוא אמר שהאימא התחתנה שנית, נישאה שנית, והבן, נולדו לה עוד ילדים, הוא לא מצא את מקומו בבית, והתגייס, לא התגייס, הוא הלך לצי המסחרי, ושם היה מותו. בגיל של אבא כך נהרג הבן, כך אני יש לי חובה כזאת, כאילו, ידעו, אין מי שיספר עליהם. הרבקה גרבוסקי, אמרתי שזה מתועד, שהיא, למרות שלהם משק משגשג, אז הנה, היא עבדה בתור עוזרת בית, כי השלטונות לא הגזילו את אדמות, מסרו את אדמות לקיבוץ גדות. גדות. זה השלטון המפאי, למרות שאני שמאלני, נשארתי שמאלני. גאה. אז איתי, אני בינתיים כנראה הרבה שכבתי ברצפה, חליתי בטטנוס, אם אתה יודע, זה מחלה. רגע, רגע, אתה בבית החולים ישנת, שכבת ברצפה? לא, לא, עד שהגעתי ל... עד שהגעת לבית החולים. כן, אני יודע כמה שכבתי, אולי לפני העמדה, אני יודע. בקיצור, חיידקים של הטטנוס דפקו בי, ואני קיבלתי טטנוס, ונוסף לזה, צעים שהיו לי. היום הראשון, החובש, הוא לא נתן, לא נרקוזה ולא שום דבר, ישר הכניס את הפינצטה והוציא את הרסיס, הוציא את הרסיסים רק איפה שהייתה לי דלקת, מוגלה. אז צעקתי ביום הראשון. כשאני שומע צחוק, אני פוקח את עיניי, עצמתי עיניי, אז האחות הראשית מצרית צוחקת ממני ויורקת אליי. מאותו רגע, לא שאני גיבור גדול, אמרתי, יותר לא צחקו ממני, אולי מתוק פחד גם, לא הוצאתי הגה. הגעתי לשלב הזה שהחווה שראה אותי כדוגמה בפני הרבים, תראו מה שאני עושה לו ותראו איך שהוא מתנהג. אני קיבלתי שם מורפיום וחוקן, עכשיו דרך אגב שוב פעם אני מקבל מורפיום בגלל הרגע. חזרתי ל... זה הייתי שם כחצי שנה. בבית חולים חצי שנה? כן, כן. גם כן, הצלקתי שם בבית של רופא, אמרתי שחדש, אמרתי שקודם אמר לי לצאת. אני לא ספרתי את הימים בערך, אני לא... לא יכול... איך הצלחת חצי שנה? לא, אני לא יודע, לא רשמתי. כך זכור לי, כחצי שנה הייתי בבית חולים. כמה איתך היו עוד פצועים בבית חולים? יהודי, ישראלים, אף אחד. אתה האחרון שנשארת מהפצועים? אחד אני אספר לך עוד מעט את הסיפור שלו. שני סיפורים אספר לך על בית חולים. בבקשה. אחד מהם, רמדאן. ירו בתותחים בלילה. באות נשים מהסהר אדום, ארבע נשים, מחלקים לכל אסיר חבילת סיגריות, וקופסת סיגריות וחבילת סוכריות. מגיעים למיטה שלי, האסירים צועקים, עד היהוד! עד היהוד, אז הם נרתעו, התחילו לשוחק ביניהם, נבוכו, התחילו לשוחק ביניהם. בסוף קיבלתי את הסוכריות ואת הסיגריות. ושמע סיפור יפה, באותו לילה... באותו הלילה הביאו אסיר על ידי, שכנראה שהיה מותר בבית סוהר לבשל, התפוצץ לו פרימוס וכל הרגליים שנשרפו. והוא צעק, מוי, בדי מוי, אתה מבין ערבית? לא משנה.
וצחקו ממנו אסירים, אני הייתי עשיר, נשאתי לו סיגריה ועוד סיגריה, עד הבוקר היינו חברים. עד כדי כך, בבוקר התברר שהוא אסיר בסוכן, שהפריע שוטר, שהיה שוטר בשם פנדי, שהיכה אותי יום ולילה עם קט הרובה. אפילו הוא פחד להתקרב אליי. שבועיים היה לי מנוחה ממכות, ומצד שני היה לי פליט, נהג מונית מחיפה, גם כן שכב על ידי, הוא גנב לי כל הזמן את מעט הלחמניה, אז השבועיים גם זה נשארה לי. בנוסף לזה... שנייה, בוא נעשה רגע... רגע, עצור. מי זה? לא, אי אפשר, צריך להחליט מה עושים. אנחנו לא יכולים, כל אישה שבאה לבקר, הביאה לו ממתקים, אוכל, הכל כאלה, חצי חצי. היה איתי, אני אומר, כולם פחדו ממנו. גם היה לי בית עברה במשך שבועיים. אתה לא סיפרת לי אבל, שכל התקופה הזאת היה מישהו שהיכה אותך. כן, פנדי. למה? שוטר, כי הייתי ישראלי. אז הוא סתם ככה? כן, הוא פעם אמר, תהיה בסיר מוסלמני ללה. אם אתה רוצה, אם לא, אתה לא... עובר למוסלמן, אני יורה בך. תתי רבי, נו, אני... לא, לא, זה לא היה רבי. אבל חטפת מכות ממנו, למרות שהיית פצוע? כן, כן, קט הרובה. הייתה אישהו אחות ירדנית, שניסתה לעצור אותו, אז הוא ביום הוא לא היכה אותי, בסוף היכה אותי רק בלילה. כשלא הייתה אחות. מה אני אלך ללשין, לספר למי, מי ישמע בקולי? לא היה לך עם הקשרים הטובים שלך איזה... איזה קשרים? איזה שוויש? איזה קשרים? לא. האחות הזאת שחיבבה אותי, אומרים שהייתה... חיבבה אותי במילים עדינות, אומרים שאהבה אותי, ככה סיפרו לי, ישוע איימן. איך דיברת איתה? לא דיברתי. לא דיברת? לא דיברתי. עשית לה עיניים? לא עשיתי שום דבר. עשית, אז מה פתאום שהיא חיבבה אותך? אינני יודע, אינני יודע. על סמך מה, על סמך מה אתה אומר? שהיא הייתה באה ללטף אותי. כן? זה בשביל, מה זה ליטוף במקום כזה? אסירים היו נגדי כמובן. ועכשיו הגיע לסיפור השני. לילה אחד הביאו בחור ישראלי, שפצוע קשה, קיבל כדור בפה, יצא לו מהאוזן, ניסו לחקור אותו, גם אותנו חקרו כמובן, אבל מה אני, אם אני אקדים את מה שלא סיפרתי, מה אני ידעתי? לא ידעתי שום דבר, חצי ש... אני יוצאת החוצה. בסדר. טוב. אני מצטער, אני מצטער שרינה. הייתה לי שם, הכל היה בשבילי. אריה, אני מבין, הכל ברור, אנחנו מבינים את זה, אנחנו מגיעים למקומות מהסוג הזה, ואנחנו מגלים הבנה, זה לא... אתה יודע, מה זה? אין שום... אני מגזיר את החוב, 58 שנה שטיפלה בי. לא הייתי הכי... הוא מוציא אותה החוצה. כן. זהו, עכשיו אתה יכול להמשיך. כן, אז הביאו בחור ישראלי, שניסו לקרוא אותו, לא הוציא הגה. בלילה אמרתי לו, איך קוראים לך, אני ישראלי. רק את השם שאלתי, אמר לי. תראה, כל הזמן אני יודע את השם. רגע, רגע, אתה בסדר. יעקב. יעקב, בבוקר הוא כבר היה רוג. לקחו את הגופה שלו, מאחר ולא ידעו את שמו, שלקחו את הגופה שלי, שים לב, את השם שלי, לקחו את הגופה בשמי. לאחר שהשתחררתי, הגעתי הביתה, שיניתי את שמי מגוטמן ארמנדו לאיתן יאריה. יום אחד אני מקבל מכתב ממשרד הביטחון, לכבוד איתן יאריה. הנדון, עשו דן גוטמן, איפה המכתב הזה צריך להיות באיזה מקום. דן גוטמן, מארמנדו גוטמן, עשו דן גוטמן. דן גוטמן קבור, ואנחנו לא יודעים פרטים אודותיו. אם אתה היית איתו עובד, כל מה אתה יודע. אז אמרתי מה שאני יודע, התברר ששמו יעקב פיירשטיין. וכעבור כמה ימים אבא שלו בא אלינו לקיבוץ. והוא סיפר שהבן שלו עלה ארצה שנה לפניו, השריד היחידי שנוצר, הוא מפולין. היה בקיבוץ מסדה,
נעלם, לא ידעו, אז כנראה לא עקבו כל כך אחרי זה, לא ידעו מה שקרה איתו. ובא לשאול אותי פרטי, אמרתי, לא יכולתי לעזור, אני אמרתי רק שם, רק לילה אחד ראיתי אותו, והרבה לא יוספתי. הוא הגיע אחריך? כן, באחד הקרבות כאלה נפל. אני שואל את עצמנו, היה ממסדה, כן. במסדה כבר לא היו קרבות, יכול להיות שהוא היה באיזה פעולה או משהו, שאתה לא יודע. אין לי מושג, לא דיברתי איתו. מילה אחת, יעקב. בוא תחזור, נחזור על נושא החקירות שלך. כן. סיפרת שהתחילו לחקור אותך. כן, מה, אני יודע. מתי, בבית החולים התחילו? כן, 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 כן. הראשון עוד בקונטרה? לא. רק בדמשק? כן. אז זה היה אחד שהציג את עצמו כיהודי טורקי. יהודי, טורקי, עברית דיבר. ואני לא ידעתי, אבל שלא ירביצו לי יותר מדי, אז איפה יש בתי... קודם כל, חקרו אותנו, אקבר, לא אמינו, היינו כ-50 איש, נגד אלפים, 3,000 ברק, תקפו אותנו. לאן ברחו? איפה התעלות האלה שברחו ממנה? לא אמינו, 50 איש יגדו לגן על המקום, זה 3 התקפות. 14 נהרגו שם, 13-14, משהו כזה נהרגו בקרבות, בסך הכל. וחקרו את איפה יש בשדות תעופה, מה אני ידעתי, כל יישוב שזכרתי את השם אמרתי להם, רק שיעזבו אותי, בזה הסתיים. אותו הצילה, שאמרתי שנפגע עם דודו, הבטיחו לדירה בדמשק אם תספר לה את, מה שיודעתנו. היא גם כלא סיפרה. ועוד משהו לא הצליחו להוציא מאיתנו בבית סוהר, שמעתי. רצו לדעת מי המפקד, מי הקצין בינינו. לא ידעו עד הסוף. ואני ידעתי מזה, שכחתי את שמו. הוא גם היה בשבי. כן, כן, לא, לא דודו. זה היה כנראה אצל, אבל לא מבג'ווד. בחור מאוד נחמד. הוא היה מחברי משמר הירדן? לא, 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 מתוספת באיזה מקום בא. אוקיי, אוקיי. שכחתי את שמו. אני יכול להראות לך את התמונה אם יש להם משהו. יש לך את הספר של אריה יצחקי? לא. אין לך? לא. וואו, חבל. אני כבר לא קורא. אני לא רואה טוב, יש לי תעודת עיוור אפילו. אז בוא, אני רוצה קצת יותר לשמוע פרטים על השבי. אתה במשך חצי שנה, אתה אומר בערך, היית במאושפז. כן. קיבלתי מורפיום והוקן, וניקוי מהרסיסים, מה שלא, רק איפה שהייתה מוגלה, אז הוצילו אותה עם פינצל. בלי הרדמה, בלי שום דבר. ועצמתי את עיניים. כמה רסיסים הצילו? תראה לך אם עד עכשיו זה מלא כמה רסיסים היו. כנראה גם רסיסים שלי, וגם שלו. וגם רסיסים אולי מהריקושטים, אולי גם ריקושטים. מה זה ריקושטים? ריקושטים זה נתזים, מה שניתז מהקיר, אבל לא, לא היה קיר שם. לא היה? לא, אנחנו היינו בעמדה. עמדה, לא. שני רימונים. אבל היה פח, מהפח, מהפח, אולי. הבנתי, הבנות, כן, זהו. אז ככה, ואתה... מתי הצלב האדום מעביר את השם שלך, שיודעים שאתה בשבי? אתה היית ברשימון? לא הביר, לא הביר, זהו שסיפרו לי השבועים, שעליי בכלל לא ידעו, כשהגעתי לבית סוהר, הכניס אותי לצינוק, כי הייתי רשום כמת. השבועים סיפרו לי שהם חששו שיוציאו אותם לאורה, כי לא בא שום נציג. כשהופיע פעם של נציג סלב אדום עבר בפרוסדור, היינו בשלושה, אני לא ראיתי, כשפעם משנה ראו אותו, אז ידעו שיש להם תקווה להישאר בחיים. כשהוא עובר פעם ראשונה, אתה כבר בתא יחד עם כולם, או שאתה עוד בבית החולים? עוד בבית חולים. עוד בבית חולים? עוד בבית חולים, סיפרו לי, כן. סיפרו לך. עכשיו, אתה שוכב בבית החולים, בעצם... מנותק, מנותק בכל דבר. הפך, אמרו לי שכבשו כבר את תל אביב, מה לא סיפרו לי שם כדי לשבור אותי. כן. אבל אתה לא, אין לך שום קשר עם אף אחד שיכול לתת לך אינפורמציה כזאת לא, או אחרת? לא, לא, מי? מיואש. כולם היו, נכון, כולם היו ערבים. אתה שומע, מתחיל להבין ערבית? להבין כן, ערבית? אני מדבר ערבית כבר. לא, אז, אתה בבית חולים כבר מתחיל להבין? משהו, כן, לדבר. כי לא הייתה שפה אחרת שדיברו, רק ערבית. כן, אתה מתוך השיחות של האנשים, אתה מבין שבאמת תל אביב נכבשה?
לא, לא מבין. אתה מקבל חבילות מזה? בבית חולים, לא, מה פתאום. לא ידעו אליי שאני... אז מה אתה אוכל ביום יום? מה מאכילים אותך? מה נותנים לך לאכול? מה שנתנו לאסירים, שער אסירים, קיבלתי אותו אוכל. אני כבר לא זוכר. אני יודע שאתה רחמניה הזאת שתמיד גנב לי, הזה מימני. כן, הוא היה גונב לך אותה? כן, הוא היה, לדבריו היה פליט, הוא היה נהג מונית בחיפה. איך הגיע לשם, אני לא יודע. מה הוא חלה, גם לא יודע, לא עניין אותי. הוא דיבר עברית. כן. הבנתי. אתה יודע, לא שאלתי אותו, לא הוא שאל. גם לא היה אומר לי, ואני... כן. בבית החולים, אמרת שאחד הסוערים היה מכה אותך. כן. היה מכה אותך, סתם ככה. כן, פנדי שמו היה. כן. אני חושב שהיה דרוזי לפי השם. דרוזי, איך? לפי השם, פנדי, אומרים שזה הוא דרוזי. פדיו? פנדי. אפנדי? לא אפנדי, פנדי. פנדי? כך קראו לו, אני לא יודע. עכשיו תגיד לי, מה פתאום מחליטים שגמרת עם בית החולים ואתה הולך לכלא עם כולם? אז זה מוזר, נכון. אני אמרתי, בא רופא חדש. ואמרתי, הקודם אמר שהיום אני יוצא. ניסיתי, הצלחתי, טוב, תלך. הגעתי לבית הסוהר, עכשיו זה מעניין עכשיו, גם כן. הגעתי לבית הסוהר, הצ'וויש, הסמל, לא, אתה לא חי, אתה לא מופיע צי בין החיים. הכניס אותי לצינוק, זה הצינוק היה במרטף. שם רקצו את הכלים. ואלמזה הזה, בבית סוהר הזה, בית סוהר פוליטי, היו קומוניסטים ועריקים, אפילו טייסים גרמנים, אנחנו לא יודעים מה, אנחנו לא דיברנו איתם, לא רצינו, זה היה טרי מדי. טייסים גרמנים שגם ניסו לברוח ותפסו אותם, הם חפרו איזשהו תעלה. ושלושה ימים הייתי שם, אז שמעתי פעם ערבית, אז בטח לא אח שלנו, עד שיום אחד שמעתי קול של אישה, אז זחלתי לחלון, לא קיבלתי בתור מת, לא קיבלתי לא אוכל, לא סמיכות, לא שירת, לא שום דבר. הייתי שם בתוך הצינוק שלושה ימים. יום השלישי גילתה אותי, שמעתי קול נשים, הוצאתי איזשהו קול, הם נורא שמחו לראות אותי, גם הם חשבו שאני לא בחיים. והביאו לי פרוסת לחם, היה שומר צ'רקסי משוחד, כנראה שיגדו אותו. קיבלתי פרוסת לחם עם מרגרינה וריבה. סליחה. מה רציתי לספר? אמרת, כן. פתאום שמעת קול של בחורה, כן. ואז העבירו לך? כן, ואז באותו ערב הפגינו משהו, אסירים, אז השוויש הזה הביא קצין בלילה מחלב. ולראות שאני, זהו, אז הוא שמע, אתה חי, מה אני אגיד לו? בקיצור, אז העבירו אותי, שקררו אותי, העבירו אותי עם השאר אסירים, היו שלושה חדרים, אחד של נשים ושניים של גברים. סליחה שאני צרוד. עוד פעם הייתי ב... נכון, רצון, רעיון. אני אביא לך עוד. לא מספיק, אני רוצה. עוד פעם הייתי בצינוק, ואני לא, באמת לא בתוך גבורה, אני פשוט... החבר'ה סיכו כדורף. ואם הוא כל הזמן ימפלו הכדורים, אנחנו נניש אתכם. מהגג נפלו למטה, אז נפלו. אז בא צ'וויש הזה, שיקור קראנו לו, תמיד היה שיקור. מי זרק את הכדור? אף אחד לא הרים, אז לא הרגיז אותי, מה אני לא אומר? אני הרמתי, אני הייתי. עוד פעם צילוק, הייתי שלושה ימים. לא הבנתי. למה אתה מתנדב לדבר כזה? אני לא יודע, אל תשאל אותי, אל תשאל אותי, לא, באמת לא, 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 לא גבורה, לא בתיק, טיפשות, בוא נקרא את טיפשות, מה הייתי צריך, אתה צודק, מה הייתי צריך להרים, להתנדב? אז עוד פעם הייתי בשלושה ימים, זהו. עכשיו שוחררתי, בתור פצועים, כעבור כשנה, שוחררתי אותנו בתור פצועים, העבירו דרך לבנון. רגע. בשלב הזה, צלב האדום מתחיל לבקר אתכם? כן, והוא אמר שהתנאים הגרועים ביותר שיצרנו בסוריה. כן, אבל התחלתם בכל זאת לקבל מכתבים? כן. וחבילות? כן. ממי אתה מקבל חבילות? מהחבר'ה שלי בתל חי. בתל חי. גם מכתבים? לא, אסור היה לצלב מכתבים, היה
מכתבים היה אסור, פעם קיבלת כמה מילים, אסור היה להם להעביר מכתבים, אבל כן, בעצם כן היו מכתבים, כי חבר'ה ידעו בין השורות להבין מה שקורה בארץ. אז אתה גם קיבלת מכתבים? לא זכור, לא, אני לא היו לי משפחה, לא הייתה לי משפחה הרי. היה לך חבר'ה. חברים, וכבר... חברים לא התכתבו? היו לי, היו לי, אבל לא משהו מיוחד. מה קיבלת לבית סוהר מהחברים שלך? איזה דברים קיבלת? לא כלום. מה לא כלום? לא קיבלת. קיבלת חבילות? לא, אני לא, לא זכור לי. מברשת שיניים, סבון? לא, לא זכור לי. אולי כן, לא זכור לי, אני מודה בזה, לא זכור לי. ממש? לא זכור לי. אתה לפני החגים, אתה קיבלת משהו איזה... לא זכור לי. אתה לא זוכר. בסדר. תספר לי על סדר היום שלכם, כשאתם בבית הסוהר. מה אתם עושים? שוב פעם, הם יצאו לעבודה והייתי בתוך התא. מה, השבועים יצאו לעבוד? כן. איפה? לא יודע. תשאל את סגל. אני לא זוכר מה הוא אמר. אני לא זוכר יצאו שהוא לעבודה, אמר. יצאו לעבודה ואני לא. הייתי יקידי שנשארתי, כי הייתי עוד עם קביים, הייתי פצוע עוד. הבנתי. אוקיי. אתם מבשלים לעצמכם את האוכל? לא. קיבלנו חומוס עם אבנים, זה אני זוכר. כן? לא אמרו לך. לא זוכר. לא, אסור לנו לבשל, מה פתאום? אסור. עכשיו, אתם שוחררתם אחרונים. נכון. אני אומר, נציג צלב אדום אמר, התנאים הגרועים ביותר היה בסוריה. עכשיו, אתם נפלתם בשבי בתחילת יוני, עשרה נכון, ביוני, לא, משהו בדיוק, כזה. תראה, זה תזמון מצמרר. 10 ביוני 1944 הגעתי לאושוויץ, 10 ביוני 1948 נפלתי בשבי. בשבי? ואפשר לומר שב10 ביוני 1949 שוחררת, זה פחות... לא, לא, לפני פסח, לא, לפני אתם זה. אתם שוחררתם עוד לפני פסח? לא. אחרי פסח. הייתי כשנה שם. אז אם ככה זה ב... אני אגיד לך, כי ההסכם שביתת הנשק עם סוריה נחתם רק ביולי או אוגוסט בכלל. לפי מה שאני יודע. כן. אתם שוחררתם עוד לפני שהיה הסכם עם סוריה? אתה לא זוכר. מה אתה זוכר על, על מתי שוחררת? מה אני זוכר? שאמרו שהפצועים משוחררים. יחד איתי בא זוג של סבא וסבתא, ועם אישה שהייתה בהיריון. בעצם לא יכלה להיות בהיריון עם יותר משנה. אז עוד מישהי בא איתנו, אני לא זוכר, עוד אישהו אישה. ואשים, אשים, אשים בית, לא יודע מזה, רק אותי דרשו, כל הזמן הייתי, נסעתי מהקיבוץ לחיפה, חוצפה, במקום שהם יבואו אליי או שיתנו את הגבורה, על חשבוני נסעתי וחקרו אותי. אתה עוד היית עם קביים כשחזרת? לא, כבר, לא, צלעתי, אבל לא עם קביים. צלעתי עד היום אני צולע, אבל לא, כבר בלי קביים. אז אתה היית מהראשונים ששוחררו בגלל שהיית פצוע. כן. שאלו אותי פה. מה היה, מתברר שבת... אני זה אמרתי למשל, שיום אחד הביאו, אחד, התחלפו ממשלות אחד אחרי שני היו, והביאו פעם כל השרים, גילחו אותם למחרת, הוציאו אותם להורג. זה אני זכרתי, סיפרתי. אני בדיעבד כבר, כשבארץ הייתי, ידעתי שהיה שם, הגזיקו נשק גם כן בתוך הבית הסוהר, הסורים. לא, לא אנחנו, הסורים. אבל זה לא ידעתי שם, ששם הסתירו את הנשק, או שידעו ששם לא, שלא יפגע, שלא יפגיסו את זה. הבנתי. אני יודע מהשבי פעם בא, איזשהו קצין התחיל לחקות אותי, ואז נתן פקודה להזיק אותי, כי אנחנו הפצצנו את דמשק. אז זו הייתה הנחמה שלו, הוא הרביץ לי ואמרו, למרות שלא יכולתי ל... לך אישית? כן, כן, רק אני הייתי כבר שם. בתא, בזמן שהחברים שלך עבדו, היו בעבודה? לא, אני לא, לא בבית סוהר, בבית חולים. בבית חולים? בית חולים, הבנתי, עם הזיק, לשים לי, להזיק את הרגל הבנתי. עם שרשרת למיטה. אז רק יקר על המנובר הזה להרביץ לי. בקיצור, הוא קטע על ימין ועל שמאל, עיקו אותך. לא, מה לעשות? אני דפוק. יש עוד איזה אירועים מיוחדים מתקופת השבי, כי אנחנו עכשיו עוברים כבר לתקופה שאתה חוזר. משהו, דברים מיוחדים היה אמרתי לך... אמרתי שני הסיפורים האלה, אחד עם הצלב אדום ואחד עם יעקב פיירשטיין.
זה מה שבמיוחד. פעם הביאו יהודי דמסקאי. אז אמרו לסירים, יש לך פה יהודי. הוא לא דיבר איתי, הוא פחד לדבר איתי. זה אני יודע, עוד היו פה דברים. הביאו, אני זוכר, פעם הגיע איזשהו פושע מסוכן, איזשהו שודד, עשו לו ניתוח בבטן, ואמרו, הרופאים אמרו לשוטר לא לתת לו מים. אז בלילה הוא השקע אותו במים, בבוקר נפטר. היה גם דרוזי דרך אגב. מה, אני עושה כל מיני דברים קטנים שזה לא מעניין, אני לא חושב שזה יעניין. אז בנקודה מסוימת, שאתה לא זוכר להגיד לי, אתה אומר שזה היה אולי חודש מאי, אני חושב שזה היה ביוני, ביולי. אין אני זוכר, לא זוכר. פתאום מחזירים ארבעה אנשים, אמרת? כן, דרך לבנון. כל השאר חזרו דרך משמר הירדן כבר. דרך משמר הירדן, דרך בנות יעקב, אבל אתם מחזירים דרך לבנון. נכון. כן. מה אתה זוכר מהנסיעה הזאת? קשור לכם את העניין? כן, כן, כן. כן. ופה אחד שכבר נפטר פה, ברגר, מנחם ברגר, שבשימבית אומר, הוא קיבל אותי כשאני באתי מקביים. בראש הנקרא? כן. באתם מראש הנקרא או באתם ממטולה? מה? לא זכור. לא זוכר. לא ראש הנקרא. לא, כנראה מטולה. לא ראש הנקרא, אתה לא זוכר את הים, את הים, אתה לא זוכר. לא זוכר, מה הייתי קשור בזה? אבל כשפתחו לך את העיניים, לא זוכר, לא זוכר, ולא חשבתי על זה גם כן, לא, לא זכור לי גם כן. אז מקבלים אתכם, ומה אתה עושה כשאתה משחררים אותך? זה לקיבוץ כפר גלעדי. וכלום לא קרה, המשכתי את החיים השגרתיים. עליתי עם הקיבוץ שלנו, הם עלו ארצה ל... הם כבר עזבו את כפר גלעדי, רק אותי קיבלו עוד בכפר גלעדי, כי כבר, חבר'ה כבר לא יש שם. היו במבצע סללו את הכביש לאילת. לא לאילת, אלא ים המלח. כן, כן, ים המלח, נכון. אחרי זה התאחדתי איתם, ועלינו להתיישבות, להכשרה לנגב, ולקיבוץ האון. על יד האון היה כפר ערבי, בשם סמרה. אתה יודע, ואתה יודע, המשך שלהם, הצבא, הלילה, היינו ביחסים טובים, כבר דייגים, שקט. אני קיבלנו בפורים בגדים כדי להתחפש. לילה אחד בהצבא, כיתר אותם, חצי שעה יש לכם פה, להתארגן, ואנחנו מפוצצים את הכפר. כך קרה, ואותנו העבירו במקומם. זה... אז אתם הייתם בהכשרה בחצר כנרת? בעין גב. לא בחצר כנרת? בעין גב. רינה הייתה, איגדו שלוש קבוצות, מאפיקים, כנרת ותל חי, לפי השתייכות המפלגתית. אז הקמנו את קיבוץ האון המפאיניקית. קיבוץ האון, הבנתי. ומתי עליתם על הקרקע בסמרה? שנות ה-50, 51. רגע, לא, 51. 51. לא, 51 עברתי כבר, אתה יודע מה היה איתי, לרינה נמאס לקיבוץ. מתקו לה ביקורת, הילדה הראשונה נולדה שם. ב-51? באיזה שנה נולדה הבת שלכם? ביוני 51, הייתה הבת הראשונה. וכנראה לא בכלל הרעה אולי, לא נתנו לה קיטולים, לא נתנו לה חלב, אז רינה אמרה מספיק, רוצה לעזוב את הקיבוץ. אני התקלתי לחפש. אז ביקשתי חופש, נתנו לי את החמש להיות חופשה השנתית, התחלתי לחפש, הלכתי למפאי, ביקשתי דירה, לא ביקשתי עבודה, איפה לשים את ראשי, היה לי תינוקת. תגזור לקיבוץ, ככה בסוכנות, למרות שלפי חוקים בתור עולה חדש, היה לי מגיע מעברה לפחות. ועוד מקום, סוכנות מפאי, במשרד הביטחון, גם במשרד הביטחון ביקשתי. כולם סירבו לתת לי, בחזרה, כבר לא היה לי כסף, אבל נסיעה האחרונה באתי באוטובוס, עברנו דרך נצרת, העיר, כבר ידעתי ערבית, מן הון להון, אומר, לא בעיה למצוא דירה, רק תביא עיר שלון מהמושל. הגעתי לקיבוץ, האמת שסמכו שאני חזרתי, ולמחרת חזרתי, נסעתי לנצרת, אז אמרו לי, מה אתה רוצה לעבוד, קונטרבנדה? לא, אני רוצה לעבוד, מה אתה, ואתה מנהל חשבונות. אתה רוצה להיות פקיד? כן. כך התחלתי לעבוד בנצרת, התקבלתי לעבודה. עוד לא הייתה נצרת עילית.
עוד לא הייתה. לא. עוד לא הייתה. נצרת עילית קמה ב-56. כן, אז אתה עובד בנצרת הערבית. כן, והסתובבתי אחרי עבודה ומצאתי מישהו, יש פה בעניין, שייך לממשל הצבאי. תנו לי את הדירה הזאת, אמרתי, לא הבעיה, כנס, לא מצאו את המפתח. טיפסתי דרך המרפסת וקיבלתי בית שלם. זה בית ערבי נטוש? ערבי נטוש? בית נוסרה לזהר, זה היה הדייר האחרון. בשכונת אספניולי בנצרת. אספניולי? כן, כנראה יוצא ספרד, אני יודע מה. הייתי, והרבים התנהגו אותי יפה מאוד, חשבתי, אולי, חשבתי עכשיו, אולי בגלל הלם אחרי המלחמה, אולי עוד בהלם ב-41, כן. מאוד יפה, עזרו לי, עזרו לנו. אז כמה זמן היית בארון, סך הכל? שנתיים. שנתיים? כן, מ-49 עד 51. נכון, מאז שעזבתי את ה... חזרתי מהשבי, עד 51. תינוקת הייתה בת 4 שבועות. עברנו לנצרת לגור, וערבים עזרו לי. היו גם יהודים. כן, אבל אמרת שעבדת בחשבונות. מאיפה למדת להיות מנהל חשבונות? הקיבוץ שלח אותי. שלחו אותי, מחר ולא יכולתי לעבוד עבודה פיזית בתור נכה. אז שלחו אותי פה לכפר מונש. מעברות פה, שלחו, שם למדתי הנהלת חשבונות. והיית מתוכנן להיות מנהל החשבונות של... לא הייתי מתוכנן, הייתי מנהל חשבונות. היית מנהל חשבונות. ואמרתי להם, אני רוצה לעזוב, תמצאו לי מישהו שאני אוכל להעביר לו, לא אמרו לי, או שאתה מתחייב להישאר פה שנה, או שאתה עוזב תוך שבוע. אמרתי, אני עוזב. אני פשוט פגעו בי, אני בתור מייסד, כך מתנהגים איתי. וככה הרי התחלתי לחפש את זה, ומצאתי בנצרת דירה. ותשמע את הסיפור, הרי ביקשתי משרד הביטחון שיתנו לי דירה. כעבור 16 חודש, כתבתי להם מכתב, ‫שסרקו לי בדשקרי, אמרתי, ‫אם לא תיתנו לי דירה בין היהודים, ‫אני שולק את הילדים שלי, ‫הייתה לי רק בת אחת, בת שנה, ‫שולק אותם למנזר. ‫מיד קיבלתי תשובה, ‫אתה יכול לגור בנצרת, ‫באפולי ליטרה, שיקון רסקו, ‫35 מטר מרובה היה הדירה, ‫עם תקרת צלוטקס. ‫ולקחתי הלוואות על ימין ועל שמאל, ‫אז כך התקלתי את החיים שלי. ובתור, באיזה מקצוע עבדת? בנצרת, אמרתי, התחלתי בממשל הצבאי. בתור פקיד? כן. אז היה ממשל צבאי, עם רישיונות. כעבור שנה, יציאו לי עבודה, אז קראו לזה אפוטרופוס של נכסי נפקדים, היום זה מנהל מקרקעי ישראל. ועד הפנסיה עבדתי שם. אתה כל השנים... עובדת במנהל מקרקעי, באפוטרופוס ובמנהל מקרקעי ישראל. לא, אפוטרופוס, זה אותו דבר. אני הבנתי, אבל... התקלתי בממשל הצבאי. כן, עברת לאפוטרופוס. כן, שהפך להיות... בבוא הזמן, היה גם רשות הפיתוח, קראו לזה, ועוד איזה שושב, בסוף מנהל מקרקעי ישראל, והיום יש אפילו רשות ה... רשות מקרקעי, משהו? כן, גם היום שינו, כן. רשות מקרקעי ישראל. זה באותו דבר. ואיפה אתם גרים בכל השנים הללו? השנתיים? לא, כל, מי שגרתם, אמרת שגרתם באפולה אחרי זה, אפולה בשכונת... רסקו. רסקו. אפולה אלית, כן. ומשם? ומשם היינו מהראשונים בנצרת אלית. עבדתי שם, הקימו את נצרת אלית, היינו בין הראשונים. ורינה נבחרה בתור חברת מועצה בשני קדנציות. והייתה בין, עם הזמן השתחררה בתור... מנהלת מחוז לשירותי רווחה בסוכנות יהודית בחיפה. ועכשיו תראה איפה היא. בסדר. אבל אני מגזיר חוב עוד פעם, אני לא הייתי בעל הכי טוב. למה? לא בבחינת נאמנות, נו, אני השתובבתי. זה הבנתי. טוב. והיא סלחה לי, פעם נודע לה גם אפילו. זהו, זה אני חייב. כן. עכשיו תגיד לי, אתה מוכר כנכי צה"ל? אתה מוכר כנכי צה"ל? בוודאי, בוודאי. כמה אחוזים? 42. 42. אז אתה מקבל גמלה? בוודאי. וגם כפדוי שבי אתה מקבל משהו? בוודאי, פעם בשנה. פעם בשנה? כל תקילת שנה, בערך 14,000 שקל. זה גם כן בשנים מאוחר, אין הרבה שנים שהכירו בנו. כן. וכל שבוי, אפילו היה פה אחד שנפטר, היה אומר שבועיים בלטרון. קיבל אותו דבר כמוני, ואני מניח שגלעד שליט גם מקבל אותו דבר, עם 5 שנים שלו. כן.
אז כמה, אמרת שגרתם בהרצליה פיתוח? כן. מתי עברתם מנצרת להרצליה פיתוח? כשיצאנו לפנסיה. ב-94 ילדים אמרו שלהם קשה להגיע אלינו, שאנחנו נתקרב אליהם. הבת שלי הייתה גרה בהרצליה פיתוח, בהרצליה. ועברנו לשם. וכמה ילדים עוד נולדו לכם? יש עוד בן ובת. עוד בן. עוד בן. שגר בקיסריה היום. גם בקיסריה. מה רציתי להגיד על בהרצליה, נו? שגרתם בהרצליה ברחוב בן גוריון, אמר. לא, לוי אשכול. לוי אשכול, לוי אשכול. יפה. אני חושב שאנחנו יכולים כבר... זה, אתה עבדת כל השנים פחות או יותר באותו תפקיד, וזה, פעם זה נקרא כך, פעם זה נקרא אחרת. הייתי מפקק דיור. מה? מפקק דיור. במגזר הערבי. הבנתי. הייתי מקובל שם. אני הסתכלתי, דיברתי איתם בגובה עיניים. לא רציתי להעביר מה שאני סבלתי, להעביר לעם אחר. בוא. ועד היום אני אומר, אתיופי, סודני, ערבי, אצלי זה אותו איש. אותו אדם זורם באורכנו. יפה, יפה. טוב, אני רוצה לומר לך שאני נהניתי מאוד מהרעיון איתך. אתה פתחת בפנינו צוהר לסיפור חיים שמתחיל באיטליה ועובר להונגריה ועובר לשואה באירופה ולגרמניה ועלייה לארץ וקפריסין. וכפר גלעדי, ואחרי זה נפילה בשבי במשמר הירדן. כן. אם אני אשאל אותך לסיכום, מה האירוע שהיה מבחינתך הכי משמעותי בחיים שלך? זה באמת התקופה של השבי? כן, לא, משמעותי, השואה, איבדתי ביום אחד את אמא, סבא, סבתא, דודות, באותו יום, באותו רגע שאני עברתי לצד ימין, הם הועברו לתאי הגזים. ברור, ברור. ונקנקו שם. מי עשה לך עם את הסלקציה? אתה זוכר אם זה היה מנגל? לא זוכר, לא. היה מישהו שרק לא הוציא הגה. רק באצבע ימינה ושמאלה. הגה לא הוציא מפיו. וניצלתי בסלקציה ראשונה כך, שכשהרדנו מהרכבת הבהמות האלה, הפרידו בין נשים וגברים. שורה של שישה, לא הספק לי פרד מימי, וזה אני לא סולק לעצמי. כל כך פתאומי, בהלם, הצריכות של האססים, הנביקות כלבים, והסירים האלה בגולחים, נשים וגברים, שציוו עלינו מהר לרדת. ואני תמכתי בסבא שלי, שהוא לא יכל ללכת ללא מקל. אני תמכתי בו, ובזמן שהלכנו, פתאום אחד והפריד בינינו. וזה הציל את חיי. כי אותו האסס, מנגל או לא, הוא כדי למנוע מהומות וצעקות. הוא שני, לא הפריד זוגות. כן, שמעתי בדיאבט שאימהות שהלכו עם תינוקות. אם התינוק נשאר אצלם, שניהם באו. אם התינוק הוא עבר לאישו סקנה, אז האימא ניצלה. כך ניצלתי בסלקציה ראשונה. טוב, אני רוצה לומר לך שזה היה מרתק. ותודה רבה, ואני מאחל לך אריכות ימים. נו, אני כבר הגעתי, 92, זה כבר הרבה. תודה, תודה רבה. תודה לכם. אני אוכל לקבל את תקווה. כן, בטח. כן? אם תתנהג יפה.